היי, ערב טוב. עכשיו אני מתחילה טיפול פלזמה, חטטים, פוסט אקנה, בחור צעיר, בן 23, ותעקבו אחריי, תראו איזה יופי. אנחנו לקראת סיום, יכולה להתקרב לראות, השארתי פה עוד צלקת 2, כל היה מלא צלקות. רואים את החורים האלה? כל אלה זה צלקות פוסט אקנה. אנחנו סיימנו כבר את הצד הזה, ועכשיו אנחנו בצד הזה, אנחנו בסיום, ללא כאבים. לא כואב לך, נכון? נעים. נעים לו. איזה כיף. רוב שנים. כמה זמן רצית לטפל בזה? סיימנו את הטיפול, הגיע עם חורים ממש ענקיים. כאן היה ממש שקע. אתם תראו אחר כך בצמונות שאני אשתף. כמו שהפנים נפתחו. כמובן שזה לא טיפול אחד, כי זה פוסט אקנה וזה צלקות שהיו עמוקות וכעורות. ואני מאמינה שכבר בטיפול הזה, בעוד 3 שבועות אנחנו נראה כאילו בחור צעיר, אנחנו נראה את ההבדל, אני אצלם וישתף. טיפול הבא, הוא הולך להיות הדוגמן של... דוגמן הבית.